שש שנים תזרע שדך. אחר כך כתוב, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת להשם. אומר הזוהר, והו כמו הדכתיב, והשביעית תשמטנה ונטשתה, ואחינו אביוני עמך. למה? אומר הזוהר, וריד המסכני, והי אתרת עליין. שש שנים, אתה מצווה, לעבוד את האדמה, לזרוע, לקצור, לבצור, הכל. אבל, ובשביעית, תשמטנה ונטשתה. אומר הזוהר, למה? בשביל האביונים, המסכנים, העניים. השנה הזאת היא נועדה להם. איך הוא אומר? ואכלו אביוני עמך. אביוני הכוונה, האביונים, הדלים, העניים, שזה נועד למעשה להם. בגין דמסכני בהר עטל תליין. העניים, האביונים, בזה הם תלויים ועומדים. ובגין כך, שביכלון למיכה. כלומר, השנה הזאת שאנחנו צובעים עליה, בשביעית תשמטנה ונטשתה, אנחנו מצווים בגלל מי? בזכות האביונים, כלומר לזכותם. והם מצפים לזה, מחכים. ואכלו אביוני עמך. והם מצפים, מייחלים. ולכן תשמטנה ונטשתה בשבילם. ועל כן, אומר הזוהר, מאן דרחם למסכנה, יאים שלמה בכנסת ישראל. מי שמרחם על המסכנים, נותן שלום בכנסת ישראל. נותן שלום. מה זה כנסת ישראל? זה למעשה מידת מלכותו של הקדוש ברוך הוא. זה הרעיון. ואז אומר הזוהר, וגם, ואוסיף ברכתה בעלמא, גם מוסיף ברכה לעולם. כלומר, על ידי זה שאני מקיים שש שנים, תזרע שדך, שש שנים תזמור כרמך, אחר כך בשביעית תשמטנה ונטשתה. למעשה, הנטישה הזאת, אני מפקיר את המקום שכל מי שרוצה יבוא ויקח, נכון? אז אומר, היא נועדה. השנה הזאת נועדה באופן מיוחד עבור אותם מסכנים. לכן, ואכלו אביוני עמך. כיוון שכך, על ידי זה שאני עושה את הדבר הזה, אומר, אני מרחם למעשה על מי? על האביונים. כיוון שאני מרחם על האביונים, אומר הזוהר, מי שמרחם עליהם, עושה שלום במידת מלכותו של בורא עולם, ומוסיף ברכות לעולם. וגם, ויהי בחיד ובחילה, לאתר דתקרין צדקה, מוסיף, שמחה לאותו המקום שנקרא צדקה. אותו המקום שנקרא צדקה, אומר זיו הזוהר, ראינו למידת מלכותו של הקדוש ברוך. ועוד, לארכה ברכתה לכנסת ישראל, כלומר להשפיע ברכות על כנסת ישראל. אז למה עשה? השנה השביעית שאני מצווה עליה תשמטנה ונטשתה, ואכלו אביוני עמך. היא נועדה להם, וכיוון שאני מרחם עליהם ונוטש את השדה, תשמטנה ונטשתה, כדי שהם יאכלו, אני מוסיף ברכה לעולם. אני עושה עוד עוצמה לקדוש ברוך הוא, ומוסיף בכך ברכה לעולם.